המטען הכי קטן שיש, ו-30 ואט של טעינה מהירה לאייפון 17 שלך בכף היד. כן, זה אמיתי לגמרי. זה האנקר ננו 3, מטען גן קומפקטי שנכנס לכיס בלי שתרגיש אותו בכלל. תשכח מהקוביות הענקיות שתופסות מקום בתיק. כאן יש לך כוח אמיתי. 30 ואט דרך U3 נקודוגיית Power Delivery, ופי האייפון 17 שלך יקבל טעינה מהירה כמו שצריך. וזה לא הכל. הוא מתאים גם לאייפד וגם למקבוק אייר. מטען אחד לכולם, ולא צריך שום דבר מעבר. בזכות טכנולוגיית ה-GIN, הוא עובד בצורה קרה ויעילה יותר ממטעני סיליקון רגילים, וכולל הגנות אוטומטיות מפני חום, זרם יתר ומתח יתר. המכשירים שלך בטוחים לחלוטין. אם אתה סטודנט, עובד מהדרכים או מטייל, זה המטען שתמיד חייב להיות עליך. אנקר זה מותג שאפשר לסמוך עליו, ואיכות כזו מגיעה פשוט בגודל של אגודל. לחץ על הקישור עכשיו, והזמן את הננו 3, המטען שישנה לך את השגרה. המטען הכי קטן שיש, ו-30 ואט של טעינה מהירה לאייפון 17 שלך בכף היד. כן, זה אמיתי לגמרי. זה האנקר ננו 3, מטען גן קומפקטי שנכנס לכיס בלי שתרגיש אותו בכלל. תשכח מהקוביות הענקיות שתופסות מקום בתיק. כאן יש לך כוח אמיתי. 30 ואט דרך U3 נקודוגיית Power Delivery, ופי האייפון 17 שלך יקבל טעינה מהירה כמו שצריך. וזה לא הכל. הוא מתאים גם לאייפד וגם למקבוק אייר. מטען אחד לכולם, ולא צריך שום דבר מעבר. בזכות טכנולוגיית ה-GIN, הוא עובד בצורה קרה ויעילה יותר ממטעני סיליקון רגילים, וכולל הגנות אוטומטיות מפני חום, זרם יתר ומתח יתר. המכשירים שלך בטוחים לחלוטין. אם אתה סטודנט, עובד מהדרכים או מטייל, זה המטען שתמיד חייב להיות עליך. אנקר זה מותג שאפשר לסמוך עליו, ואיכות כזו מגיעה פשוט בגודל של אגודל. לחץ על הקישור עכשיו, והזמן את הננו 3, המטען שישנה לך את השגרה.